אל תפחדי, גברת מישל. טיטו פה להגן עלייך מכל צרה. וחוץ מזה, לא קורה שום דבר, את רואה? אוי! טיטו, אתה תגן עליי מפני השיטפון, נכון? לא הייתי בונה על זה. אבל אמרת שתגן עליי מכל צרה. אתה לא יכול להגן עליי מהמים? אני תפוח אדמה, לא תפוח ים. הצילו! הצילו! מהר למשחק, נראה לי בצרה. איך זה קרה? מישהו מוזר עבר פה ולחץ על הכפתור האסור. כן, מישהו מוזר שטען שהוא גיבור. גלי, הם חייבים עזרה. מהר, תביא איזה חפץ כלשהו דחוף. עכבר של מחשב? טוב, נו, חייבים לעשות, אין זמן. נעים מאוד חברים, כאן מיקי, העכבר המדליקי. אין אתר בו לא גלשתי, אין משחק שלא כבשתי. מגיע במהירות ובזמן להציב במקום את הסמן. נאום מאוד יפה, מיקי, אבל חברים שלנו, טיטו ומישל, חייבים אותך דחוף. אופס, שוב נסחפתי בלדבר על עצמי. סליחה, זה קורה לי. עוד שהייתי קטן והייתי מתקדם לגילי, שמתי לב שלפעמים כשאני מתחיל לדבר אני שוכח לסיים, כן, שמנו לב, אתה חייב לעזור להם. יש לי רעיון, זנב שקר. תודה, מיקי. הצלת אותנו. את זה גם אני יכולתי לעשות. מפלס המים עדיין עולה. מה נעשה? גלי, את חושבת על מה שאני חושבת? אם נסיים לענות על השאלות שבקלפים, אולי תיפסק הסופה. באיזה עולם מי שלובש אדום ומי שלובש ירוק לעולם לא ייפגשו? קלי קלות, רמזור. כשיש אור אדום האיש הירוק נעלם, וכשיש אור ירוק האיש האדום נעלם. יופי, זה עובד. איתמר, תמשיך. כלי מטבח שאם נביא שיניים ממנו אפשר לנעול אותו. כף, פעמיים כף, זה כף כף. אם תיקח ממנו את הנמלים, הוא הרבה יותר מפחיד. דוב נמלים! בלי הנמלים זה דוב רגיל ומפחיד. איזה תפוח נגמר בשאלה? שנייה. מיקי, אתה לא יודע? אנחנו חייבים שתדע. מיקי, חשבתי שאתה גאון שגלש בכל אתר. לא ללחוץ עליי! לא ללחוץ עליי! לא ללחוץ עליי! התפוח שנגמר בשאלה הוא תפוח אדמה? יש! הסערה הסתיימה, והנה האוצר שלי! קדימה זהב, בוא אליי! מה יש שם? מפה לאוצר?